האדריכל אייל בלייבייס החל לצייר כבר בגיל צעיר, ולכולם סביב היה ברור כי עתידו טמון באדריכלות. אהבתו לתחום התעוררה כאשר קיבל בילדותו ספר אדריכלות שהצליח להקסים אותו. בבר מצווה שלי מישהו הביא לי איזשהו ספר של ארכיטקטורה. עד אז לא היה לי שום חשיפה על ארכיטקטורה. והספר הזה היה ספר של ארכיטקטורה שהאמיתי, אפילו אם היום אני מסתכל עליו, זה קבוצה של אדריכלים שבשנות ה-70 עשו דברים ממש מהפכניים, שעד היום הם נראים מהפכניים. וזה הקסים אותי. כשהגעתי לשלב הזה של להחליט, אז נזכרתי בתחושה הזו שהייתה לי מהספר, וזה הביא אותי ללימודים. הכשרתו המקצועית נרכשה בבצלאל ובלונדון, שם עבד אצל המעצב הבינלאומי רון ארד. בתקופה שעבדתי אצל רון ארד המעצב, הגיע בן אדם שהוא סוכן של מיסבים, אדם מאוד משועמם. וכשהוא פתח את המזוודה שלו, רון ארד נדלק לו כזה אור בעיניים, כאילו כמו ילד שגילה קופסת צעצועים. הוא פשוט התלהב כל כך, הבין פתאום מה אפשר לעשות עם מיסבים. בת זוגתו של אייל, ניקי בלייבייס, רכשה את השכלתה במגמת עיצוב טקסטיל בשנקר, עבדה באיטליה, וכיום היא אחראית במשרד על תחום עיצוב הפנים. השניים נפגשו לראשונה בלונדון, וכך החלה זוגיות מופלאה, גם בחיים וגם בעבודה. מאחר ואני מתעסקת בפנים ואייל באדריכלות, יותר במסה, יש אמנם נקודות השקה והן רבות, אבל המרחב הוא מחולק. אני צופה יותר בחלק האדריכלי ומאירה, בעיקר באלף, ווייס ורסה אייל על החלק של הפנים. אנחנו מתייעצים הרבה, יש חילוקי דעות, יש דעות נוספות. אני חושבת שהחוכמה להביא פה את הכבוד ההדדי. זה לא תמיד קל, אבל משתדלים לשים את האגו בצד, וכשאתה מגיע לפרויקט, לסוף שלו, ואתה אוהב את התוצאה, שנינו, זו מין תחושה כזאת של ניצחון הרוח על האגו והאהבה על הכוח, זו תחושה שמזינה את הפרויקט הבא. בכישרון רב הם מתכננים כבר למעלה מ-20 שנה בתים פרטיים בקווים מודרניים ונקיים עם קריצות ייחודיות. מה שקורה היום בעולם זה שכל הסגנונות חיים במקביל, זה כבר לא... בתקופות קודמות היו מצבים שהיה תמיד איזשהו סגנון שליט, וזה לא קיים היום יותר. אנחנו מחפשים את ההיגיון הפנימי ואת ההרמוניה בתוך כל פרויקט, הרמוניה של חומר וצבע וצורה, ואם זה עובד, אם זה נכון זה עובד, ואם זה לא נכון זה לא עובד. אנחנו לא מזוהים עם סגנון מסוים, אבל מאחר ויש לכל אחד מאיתנו משיכה, אייל אובססיבי לטכנולוגיה, לחומרים, יש חומרים שמדליקים אותו והוא עף איתם. אותו דבר אני לכיוון אחר. יחד הם משתלבים בחיי הלקוחות ונכנסים לחדרי חדרים בשביל להגשים את חלומותיהם ולהקפיד שכל הצרכים מקבלים מענה. התהליך איתנו מתחיל בזה שאנחנו נורא מנסים להכיר את האנשים ואיך הם חיים ומה עולם הערכים שלהם, מה עושה להם, מה הם החלומות שלהם, כל זה. התהליך הוא כזה שמבחינתם אפשר להגיד, חוץ מבשלבים מאוד מתקדמים של הפרויקט, הם בקשר עם שנינו כל הזמן. אמא ואבא. כן, אמא ואבא. אדריכלות הוא מקצוע תובעני שדורש התמודדויות לא פשוטות, ואם תשאלו את ניקי, הן עלולות להפוך לסבוכות יותר אם מתווספת לכך העובדה שאת אישה. נורא קשה לעבוד בתחום הזה, זה תחום שוביניסטי מאוד. אני פועלת במרחבים של אדריכלות, עיצוב פנים נכנס לתוך בניינים, לתוך תהליכי בנייה, נגרים, מסגרים, זו עבודה גברית מאוד. זה לא פשוט, אבל צריך צניעות, חן והרבה חוש הומור. רכישת ניסיון במקצוע הוא אינו דבר של מה בכך. ניקי ואייל מייעצים לאדריכלים בראשית דרכם לשמור על הרוח הפואטית ולא להסתפק בבינוניות. לא לוותר על ביצוע, לא לוותר על רעיון, להילחם, למצוא תמיד פתרונות יותר יצירתיים. ובסופו של דבר, אפילו אחרי הרבה שנים של עבודה משותפת, פורה ומוצלחת, הם לא מכחישים שלפעמים כל אחד מהם צריך קצת זמן לעצמו ולתחביבים שלו. ההפוגה שלי זה ריצה, אני רץ המון.
אני אוהבת לבלות עם החברות שלי. אני אוהבת לצאת למנהטן/תל אביב. אני צריכה את זה מדי פעם. אני לוקחת לעצמי את הכמה שעות. יש לי עולם תרבותים עשיר משלי. עכשיו אפשר להתחיל לריב.